שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו צוללים לתוך החומרים שקיבלנו על ניהול תקציב אישי. זה מבוסס על פרק מתוך תקציב אישי, מפת הדרכים לחופש כלכלי. המטרה שלנו בעצם היא להבין למה זה כלי כזה חשוב ואיך ניגשים לזה נכון. כן, לגמרי. יש פה דימוי חזק מהמקור שאהבתי. לנהל כסף בלי תקציב זה כאילו לנסות לנווט סירה בים סוער בלי מצפן. זה לא איזה עונש או משהו רק לעניים. ממש לא. זה פשוט מפת ניווט. נותן שליטה, ביטחון. בדיוק. והמטרה, כמו שכתוב שם, היא להגיע למצב שמרגישים שחיים, לא רק שורדים פיננסית. נכון. והתקציב הוא פשוט הכלי להשיג את זה. את השליטה הזאת, את החופש. בין אם זה סתם לסיים את החודש בפלוס או לקנות דירה. אוקיי, אז בוא נפרק את זה רגע. מה זה בכלל תקציב אישי? כזה בתכלס. פשוט תוכנית. תוכנית שאתה קובע מראש לאן הכסף הולך. כמה נכנס, כמה יוצא. חודשי בדרך כלל? כן, לרוב חודשי. זה כולל את כל ההכנסות, נטו כמובן, ואז את ההוצאות, שמחלקים אותן נגיד לקבועות, שכירות, חשבונות. משכנתה? כן, ומשתנות אוכל, בילויים, דברים כאלה, וחשוב גם, חיסכון, השקעות, אולי איזו מטרה ספציפית כמו טיול. זה נשמע הגיוני. אבל למה המעקב הזה כל כך קריטי? כי בלי מעקב כמעט כולנו פשוט מבזבזים יותר ממה שנדמה לנו. 50 שקל פה, 100 שקל שם. הקפה בבוקר, הארוחה בחוץ. בדיוק. זה מצטבר מהר מאוד לאלפים. החומרים מדגישים שההרגלים שלנו פשוט חזקים יותר מהכוונות הטובות. כן, אני מבין. אבל יש בטח את הקולות האלה שאומרים, אבל אני מרוויח מעט, מה הטעם? או זה מסובך מדי. או הקלאסיקה. אין לי זמן להתעסק עם זה. נכון, נכון. וזה מעניין, כי המקור טוען שאלה בדיוק הסיבות למה כן לעשות את זה. באמת? כן. דווקא כשאין הרבה כסף, כל שקל נהיה יותר משמעותי. אתה חייב לדעת לאן הוא הולך. הגיוני. ודווקא כשיש לחץ, התקציב הזה מחזיר קצת תחושת שליטה. ובסוף זה חוסך זמן וכאבי ראש. הדוגמה שם טובה, מישהו מרוויח 7,000, מוציא 8,000 בלי לשים לב. ונכנס למינוס. ברור, ומשם זה כדור שלג של הלוואות. תקציב פשוט היה יכול להראות לו, אפשר לקצץ פה 500 שקל באוכל בחוץ, אולי עוד 300 בביטוחים מיותרים. אוקיי, השתכנעתי שזה חשוב. אז איך מתחילים? מה השלבים? המקור מציע 5 שלבים, די ברורים. הראשון, לרשום במדויק את כל ההכנסות נטו. כמה כסף נכנס באמת לחשבון. אוקיי. השני, וזה אולי הכי מאתגר, זה לעקוב יומיומית אחרי כל הוצאה. כל שקל, לפחות חודש אחד. כל שקל? וואו. כן, אפשר עם אפליקציה, אקסל, אפילו מחברת. העיקר לתעד. בלי זה אי אפשר לתכנן באמת. נכון, ואז? שלב 3, לסווג את ההוצאות. דיור, מזון, תחבורה, פנאי, חיסכון, כל אחד מה שמתאים לו. ואז רואים את התמונה. בדיוק. שלב רביעי זה להשוות. כמה נכנס מול כמה יצא. יש פער, צריך לעשות התאמות, לחתוך איפה שאפשר. והאחרון? לתכנן את התקציב לחודש הבא. כבר על בסיס הנתונים האמיתיים שאספנו, לא ניחושים. יש גם שיטות ספציפיות שעוזרות לנהל את זה? כן, מוזכרות שם כמה. שיטת ה-50-30-20, 50% לצרכים, 30% לרצונות, 20% לחיסכון. פשוטה אבל, לא תמיד מתאימה לכולם, במיוחד בהכנסות נמוכות. אוקיי. יש את שיטת המעטפות, יותר מוחשי כזה, שמים מזומן במעטפות לפי קטגוריות. נגמר הכסף במעטפה, נגמרה ההוצאה שם. דורש משמעת. לגמרי. ויש את הגישה של שלם לעצמך קודם. פשוט להעביר כסף לחיסכון אוטומטית, איך שהמשכורת נכנסת. זה מחזק את ההרגל. מעניין. ואיפה הטעויות? איפה אנשים נופלים בדרך כלל עם תקציב? יש כמה דברים. אחד זה לא לעדכן. התקציב חייב להיות דינמי, החיים משתנים. נכון. טעות אחרת זה להתעלם מהוצאות לא צפויות, שהן בעצם די צפויות. חגים, ימי הולדת, טסט לאוטו. צריך לכלול אותן. בלתמים מתוכננים כזה? בדיוק. וגם לתכנן אופטימיסטי מדי.
ואז מתייאשים מהר. והכי חשוב אולי לא לשכוח להקצות משהו גם לכיף, להנאות. אחרת זה מרגיש כמו כלא. לגמרי, ואז בא פיצוץ. וצריך גם לחבר למציאות. הורים צריכים לתקצב חוגים, בגדים לילדים שגדלים, משכנתה, לא לעבור את ה-30-35% מההכנסה. ומינוס בבנק, זה הלוואה יקרה. לסגור אותה צריך להיות חלק מהתקציב. אז אם מסכמים, מה התמונה הגדולה? מה המסר? שהתקציב הוא לא מגבלה, הוא כלי להעצמה, הוא נותן בהירות. ובהירות מובילה לשליטה. בדיוק. ושליטה מביאה שקט נפשי. הרעיון הוא לנהל את הכסף, במקום שהוא ינהל אותנו. יפה. זו הדרך לחופש כלכלי, כמו שהמקור קורא לזה. להפסיק לפחד מהבנק, להתחיל לתכנן עתיד, זה תהליך, כן? לא קסם. הדוגמה שם על הזוג הצעיר עם התינוק, שהצליחו לצאת ממינוס. ולהתחיל להשקיע אפילו. כן, זה מראה שזה אפשרי. ולסיום, אולי מחשבה כזאת שעולה לי מהדיון שלא נאמרה ככה במפורש במקורות. כן. מעבר למספרים, מה אם מצליחים לשנות את הגישה? לא לראות בתקציב רשימת הגבלות, אלא ממש תוכנית פעולה. תוכנית כדי להשיג את הדברים שחשובים לנו באמת. חופשה קטנה, או חיסכון לבית. איך שינוי כזה בתפיסה יכול להפוך את כל ההתעסקות הזאת עם כסף, ממשהו מבאס למשהו ממומף. מעניין לחשוב על זה.